מישהו מרביץ לך עם מקל, נגיד מרביץ לך עם נייר, זה כואב? תלוי כמה חזק, תלוי איזה נייר. בוא נגיד שהוא לוקח מקל מרביץ, זאת אומרת זה מקל קשוח, נכון? אז מה יותר כואב, המקל או הנייר? אתה מקל, נכון? זאת אומרת זה ממש קשוח, אבל זה לא ממש קשוח. אבל הסיבה שכשמרביצים לך עם מקל זה ממש כואב לך, זה לא כי המקל כואב, זה כי הרצון שלך קשוח. יש לך רצון משוגע בראש, שאומר לך, מניעה תסבלי קצת, ומקל תסבלי הרבה. הרצון שלך הוא הקשוח, לא המקל הקשוח. אם מחייבים לך, וזה ממש כואב לך, זה לא בגלל האש. יש לך רצון משוגע קשוח, שהוא אומר, אם הבוס שלך יצעק עלייך, אני מצווה אותך לכעוס. ואת כועסת. זה הרצון שלך דופק אותך. לא, אני יודעת, אבל אני יודעת מעדיפה שהוא... שהוא יתרל בנייר ולא יתמכה. זאת הסיבה שאת נשארת עבד. כי את עדיין מעדיפה שהוא יתרל בך ככה ולא ככה. זה בדיוק מה שאמרתי לה. תעדיפי לצאת לחופשי. אבל איך לצאת מזה? על ידי שלא תגידי, אני מעדיפה שהוא יתרל מפה ולא יתרל משם. שתגידי מעדיפה שלא יתרל בכלל. אבל... תעצרי. סטופ. מה הסברתי לה? היא אומרת, לעבוד או לא לעבוד? אמרתי לה, תגיד, אני רוצה שלא יהיה קונפליקט בכלל. את אומרת, אני מעדיפה שיתעלל בפה ולא יתעלל בי שם. לא, אני מעדיפה שלא יהיה קונפליקט בכלל. נכון. את מעדיפה את זה? כן. את מעדיפה עוד משהו במקביל או רק את זה? רק את זה. אבל לפני שנייה אמר משהו אחר. אבל יש תחושה שכאילו... עוד פעם סיפורים. את לפני רגע, עובדתית, את לפני שנייה אמרת, אני מעדיפה שיתעלל בי מיה או לא ימקל. אמרת את זה? יש לי תחושה. את אמרת את זה? אמרתי את זה. יפה, מסקנה. אם כל כולך היית חובה, לא מעניין אותי, מבחינתי אם הוא מתעלל בי עם נייר, שכבר יתעלל בי עם הקל. לא אכפת לי. דיברנו על חוקיות, לא? חוקיות מסוימת. החוקיות זה מה את רוצה. מה את רוצה? את רוצה לעבור מחלקה בכלא, או שאת רוצה לצאת מהכלא? מה את רוצה? אני רוצה לצאת מהכלא, אבל זה נראה כאילו... אז אל תבקשי הטבה לעבור כלא, כי אומרים זאת מספיק לטוב. זה כמו נגיד אחר עם הדירות. אם אתה אומר אני רוצה הטבה, קח הטבה. אתה אומר, לא רוצה הטבה, אני רוצה דירה בחינם, ככה אני רוצה. לא רוצה שום הטבה. כי אם אתה אומר אני רוצה הטבה, הנה, קח הטבה, דווקא אותך. לא, אני רוצה שנה קודם, דיברנו על... גברת, מה את רוצה? שבא. את רוצה הטבה? או שאת רוצה, את רוצה הקלה בתנאי המאסר, או שאת רוצה לצאת החופשי? מה את רוצה? אז אל תעיזי לבקש הטבות. אם הראש שלה... זה לא חצות. אם הראש שלך מתעסק... אני מדברת מהמקום שאני כאילו נמצאת בתוך מנגנון מסוים. עוד פעם, את לא מקשיבה, יש מציאות? כן. יש אלוהים. לא, אני לא יכולה... אני רוצה לצאת. יש אלוהים? יש אלוהים? יש, הנה, זה. אוקיי, מציאות. נניח. הוא אומר, תבקשי, מה את רוצה? תקבלי. אבל תבקשי. תראה, אני אשמח מאוד שתסדר לי, שיהיה לי נחמד תמיד, אבל אם זה לא מסתדר לך, אז תסדר לי איזה דירה, איזה משהו. אז היא אומרת, טוב, היא לא באמת רוצה, שתקבלת, וגם זה לא ענית למה שהיא רוצה עד הסוף. כי כשאתה רוצה להיות מאושר, אתה בעצם אומר לאלוהים, תקשיב, גם תסדר לי את הדירה, אני לא מאושר. כאילו, אני לא רוצה להיות מאושר עד הסוף כי אני רוצה את הדירה, אני לא באמת רוצה את הדירה עד הסוף, כי גם תיתן לי, אני אקטר כי אני רוצה להיות מאושר. אז הוא אומר, טוב, לא, אז את זה ניתן לך חצי וזה ניתן לך חצי, ואז אתה לא פה ולא פה. איך יש לו נכון, כי זה היה נראה לך. אתה יכול להיות כאילו מאושן, כאילו, וזהו? כן, יש. מה? אם תבין את עצמך עד הסוף. זהו, חוץ מזה. אין חוץ מזה. איזה צריך מאושן? מה? מה קשור לא צריך? שאלת, האם אפשר להיות מאושן? אני אגיד לך כן. איך? על ידי שתבין את עצמך עד הסוף. אמרת, חוץ מזה, יש עוד דרך, אמרתי לך לא. מה קשור אז לא צריך להיות מאושן? אבל גם מה זה אני לא יהיה מאושן? אז למה שאלת? כי שם איש סתם, כשאתה שאלה. מה? יש לו בסיס הנחה. הוא אומר, אם תשובה אני לא יכול לתת, נשאל שאלה. אז מה, אבל אין לי שאלה. פעם תפסי שאלה. לא, זה היה משהו ספונטני. ספונטני. מה שחשוב, השאלה נשאלת, זה אם אתה מאמין לתשובה של עצמך, זאת השאלה הקשה. כי אם היית באמת אומר את זה, בכל מקרה אני מושר, מה צריך? היית עכשיו הולך לפצח גרעינים. אז אני אומר, לא, למה בכלל אני אהיה מושר? אבל בקום כל צריך לזרוק איזה משהו. יפה, יפה, אני שמח. שאלות בהפסקה, להפנות אליי. טוב, בואי נמשיך איתך. היית? זאת הבעיה.
בוא בהומור. תדבר פעם אחת ברצינות. תכלס, מה תכלס? הכל דאורים ימינו של... כלום. בוא נגיד לו ברצינות? לא, גם זה בצחוק. טוב, מי רוצה? את, את. כן, נמשיך עם העבודה הזאת. אתה אמרת שבעצם... אני חוזר בי, די, נמאס לי, אין לי כוח. אמרת, אני חוזר בי, לא מקבל את השאלה, את. אז אמרת, מה אכפת לי מה אמרתי? זבי, אם את לא יודעת לדבר בשם עצמך, את צריכה לעשות סדנת דיבורים. בהפסקה, לכי למישהו תתרגל אותי ולשאול שאלות. אמרת, מה זה אמרת? מה את רוצה? אני מדלג עירי אבות. או, בעקבות, או לא בעקבות. מה זה בעקבות? בעקבות מה שאת רוצה? מה זה בעקבות מה שאמרתי? מה זה משנה מה אמרתי? אני כואב לי הרגל, מה אכפת לי מה היה בעקבות? בעקבות התאונה שעשיתי, כואב לי הרגל. עזוב, לא כואב לך הרגל אם יש לך זמן לספר על התאונה. תגיד, כואב לי הרגל, אני צריך תרופה, לא, אתה יודע? אתה אמרת לי שכואב לי הרגל. מה אתה מציע לעשות? אז מיכה לא כואב לך הרגל, וזה הכל. מה אתה? אתה חושב שהוא כואב לך הרגל? תגיד, דוקטור, כואב לי הרגל. יש לך פתרון? זה הכל, למה? אתה יודע, אתה אמרת לי, אבל בעקבות מה שאמרת לי, זה בעקבות. צריכה ביטחון עצמי. אם אין לך ביטחון עצמי, אז אל תשאלי שאלות. עדיף שלא תשאלי, מאשר שתעשי דאווין ותשאלי. כי אם תפסיקי לעשות דאווינים ולא תשאלי מה שלא צריך לשאול, מצבך יהיה יותר טוב. מי יש לו שאלה? רגע, על הנושא הזה יש שאלות? אין שאלות. על זה. עוד יותר טוב, עוד יותר טוב. אני רוצה שתגיע למקום שכשיבוא לך שאלה, אתה תרעד, לא תשאל אותך. אתה תפחד, אולי אני אשאל טעות, אתה עריף לא לשאול. אני כאילו ממש הסתבך, הכל ממש הסתבך, ממש. הכל הסתבך? כן. הכל? כמעט. למה? אז למה אני משקרת? למה את משקרת? לא, זה זכרית לשאול, זה דיוק. כן, מי על הנושא הזה? כן. אני שואל, למה כשאני הולך לעבודה, אני עדיין מרגיש שאני הולך לעבודה ולא שאני נח? יש הבדל. אני לא מרגיש שאני הולך לנוח, קודם דיברנו. אני מרגיש שאני הולך לעבודה, אפילו ש... אתה לא מרגיש לפעמים שבא לך לנוח מהבית, הולך לעבודה. טוב, בוא נתקדם בתשובה. אוקיי, בוא נתקדם. בוא נח. בוא נסביר אחרת. יש שני רבדים של המציאות. חיצוני פנימי. תורה מעניינת, שני רבדים, חיצוני, פנימי, יש לנו כבר הרבה מה לבנות עליו. עכשיו תקשיב, יש שולחן, כיסא. בחיצוני זה שולחן וכיסא, בפנימי זה כלום. אתה מכיר תורה כזאת? כן, סמכת. סמכת, כלום, כלום. לא מסתכל. יש לי מישהו. סמכת שנייה. ככל שאתה בראש שלך הולך יותר על החיצוני, אז יש הבדל. לא רק שזה משנה אם אני עובד או נח, זה גם משנה איפה אני עובד, זה משנה באיזה שעה אני עובד, זה משנה מה אני עובד. ככל שאתה נכנס יותר ללבוש הסופי, יש הבדל, דוגמה, זה שולחן, כן, אבל בכל נקודה ונקודה בו אתה יכול להגיד, לא, זה שולחן כזה, וזה שולחן כזה, בכל נקודה אתה יכול לייחס אותה אחרת. אבל אם אתה מסתכל בצורה יותר מופשטת, אז זה שולחן, אם אתה מסתכל בצורה יותר מופשטת, אז זה רעיתים, כאילו אתה לא עושה הפרדות. זאת אומרת, ככל שאתה מסתכל בצורה כללית יותר, אז זה נראה לך אותו דבר. אתה מסתכל בצורה פרטית, יש הבדל, בצורה כללית אין הבדל, זאת אומרת, אם אתה מסתכל בצורה פרטית, אתה אומר, תראה, כרגע אני רוצה לראות סרט. אז אם כרגע אני אראה סרט אני אענה, ואם כרגע אני רוצה לעבוד אני לא אענה. אבל אם אתה מסתכל בצורה כללית, אתה אומר תראה, בצורה כללית בכל מקרה יש לי רצון, בכל מקרה הוא מלא ולא בשלמות, אז מה זה משנה אם זה פה או פה? זאת אומרת שהשאלה היא, מאיזה עומק אתה מסתכל על המציאות? כמו מה? שהסברתי לה קודם עם השכל והרגיש, אמרתי לה, אם את בשכל אין שאלה, את ברגע שיש שאלה, עכשיו אותו דבר פה, אותו חוקיות. אם אתה מסתכל באופן פרטי על כל דבר בדבר, אם אתה נתפס לקטנות, מה זאת אומרת? אבל פה אני עובד, ופה אני נח. איך אנחנו יכולים להגיד אותו דבר? יש הבדל כל כך גדול. אבל אם אתה נכנס, אתה אומר, מה זה משנה? נח, עובד, אתה הולך, כאילו, מסתכל בחוץ. פה יש לי רצון, פה יש לי רצון, פה הוא לא מלא, פה הוא לא מלא, פה הוא מלא, פה אתה הולך. אז אותו דבר זה שווה. הבנת? זאת אומרת, מה זאת אומרת? שאם אתה רוצה להיות במצב שכשאתה הולך לעבודה זה יהיה עבורך שונה מכשאתה נח, אם אתה רוצה שזה יהיה שונה עובד או נח, אז תסתכל באופן פרטי על כל דבר ודבר. אבל אם אתה אומר לא, אני לא רוצה, אני רוצה להגיע למצב שמבחינתי אם אני עובד או נח זה אותו דבר. אתה רוצה שזה יהיה אותו דבר?
תתחיל לחזק את המקום של ההסתכלות הכללית, של ההסתכלות השורשית, כי בשורש של אותו דבר, תחפש את המכנה המשותף. כל דבר שמביאים לך, שיש לך עדפה, תגיד בוא ננטרל את ההפרדה, נלך למכנה המשותף, ננטרל למכנה המשותף. אם תחזק את זה, אם ביום יום, בדברים הקטנים, כשאומרים לך, אתה רוצה לשבת פה, רוצה לשבת פה, אתה רוצה לאכול ככה, רוצה לאכול ככה, אתה רוצה שנשים רון מלח, רוצה לשים בלי מלח, כל דברים הקטנים. אם ביום יום, בכל דבר מהדבר קטן, אתה תכניס עצמך לראש, מה יבדל? אותו דבר, מה יבדל? אותו דבר, מה יבדל? אותו דבר, אה? אז יגידו לך, אתה רוצה לעבוד עוד פרך או רוצה לנוח? מה זה משנה? מה אתה רוצה? תיתן כמה דוגמא. רגע, בבקשה, אני רוצה לשאול את זה. ביום יום, רגע, תכף, בוא נמשיך איתו. אני אבדוק אם הבנתי, אז אם הבנתי נכון, אז שאם אני אלך אחורה, האם זה נכון שכשהולכים אחורה, אז בשורש אני בעצם, בכל מקרה אני רוצה משהו, אז לא משנה מה אני רוצה. בשורש עוד פנימה, זה גם רוצה ולא רוצה לאותו דבר, אז אתה גם תמיד נח ותמיד מתאמץ. זה עוד יותר פנימה, בסדר? כן, אבל לפני עוד יותר פנימה, בואו איפה שאני... אני יודע, בכל מקרה אני סובל. מה זה משנה פה או פה? אבל בכל מקרה אני רוצה, בכל מקרה זה שאני רוצה, אז זה אותו דבר, בכל מקרה זה הרצון שלי או מצד שני, בכל מקרה אני... מה זה משנה? גם שאתה בעבודה אתה לא מרוצה עד הסוף, וגם שאתה בבית אתה לא מרוצה עד הסוף. לא קרה לך איזה יום שלא הלכת לעבודה, אמרת אני בחופש, ואז אמרת איזה חבל שלא הלכתי לעבודה, קרה עדיף לא ללכת לעבודה. אני אוהבת עוד לעבוד, לא שומעים אישי. זה מה שאמרתי, לך יש כמה מהם לנוח, אני לא רוצה לנוח, תן לי לעבוד, תן לי לעשות משהו, לנוח, אין לי כוח לנוח. מה ההבדל בין עבודה למנוחה? שאלה מה אתה רוצה באותו רגע? מה נראה בכלל אם אתה עובד או לך? מה שבאתי להגיד, ראה נוכל אתה לפניך היום. את היחסים ואת המוחלט. ובחרת מה שרצית. אתה רוצה לסבול. ובחרת בסדר. וליהנות חלקית. תבחר ביחסי. תראה, באופן יחסי, אני מעדיף עכשיו לעבוד. ולא לנוח, באופן יחסי, אני אמרתי לך, לא, אוקיי, תבחר. אתה אומר, לא, לא מתאים לי. טוב, תבחר באחד. רק תבחר. אם אתה לא יכול לבחור... האם יש אפשרות שביחסי... תבחר, מה לעשות עם זה? האם יש אפשרות שביחסי אני לא אסבול, או יהיה מושר? יחסי תהיה פרוטר, יחסי תסבול. יפה. ראית, ועכשיו הוא חרג מהנהלים. אבל הוא צדק. באופן יחסי. גם באופן יחסי הוא צדק, באופן יחסי הוא טעם. כי מצד אחד הוא אמר כל דבר משהו נכון, מצד שני, אבל הוא לא היה אמור להגיד את זה בכלל. אז הוא גם צדק, וגם טעה. בו זמנית, ראית איך זה יכול להיות? הנה, היה לו מילה בבית משפט. אני רוצה להבין מה השכל של יחסי סובלים באופן יחסי. למה אי אפשר להיות מושלם מהדבר הזה בשלמות, אפילו שזה יחסי. כי שום דבר לא מושלם, מה זה למה? יש משהו מושלם בעולם בעיניך? אתה מכיר בעולם משהו מושלם?